סיכום. סיכום לשיעור מספר 36, עמודים עין א', עין ב' ובית שער הכוונות. אז למדנו בשיעור הקודם שישנם בית נקבות. מדוע ישנם בית נקבות? למה זכר לא מספיק לו נקבה אחת? דיינו רצון אחד. ובעצם השאלה יותר מרכזית היא, מדוע שאדם לא רק ירצה את האמת, יפעל אותה ויגיע לתיקון שלו. ויהיה לו רצון אחד וזה מספיק לו. תשובה, כי הוא לא יכול, אין לו מספיק כוח לפעול רק את המטרה ולהצליח בה. לכן בא צמצום ב' וחילק לו את המדרגה לשניים. לרצון להשפיע ורצון לקבל, ונהיו לו שתי נקבות. נקבה שמייצגת את צד ההשפעה, ונקבה שמייצגת את הרצון לקבל. מאז צמצום ב' התחילו להיות ב' נקבות. כאשר הנקבות האלה התבלבלו, אז זה יצר שבירה. מה היה הבלבול הגדול? שאותה מדרגה שהייתה צריכה להישאר בקטנות, פתאום החליטה שהיא פועלת את המטרה לפני שהגיע זמן המטרה. לפני שאפשר היה לאחד בין הנקבות הללו. אז זה קרה עוד בעולם הניקודים. שהמלכות הראשונה, בפעם הראשונה שיצא זיווג על המלכות, שזה נקרא מלכות, שהיא נקראת הנקודה האמצעית אשר באמצע ממש, זאת הנקבה הראשונה שהיא נקבה אמיתית, כי בעולם אדם קדמון לא הייתה נקבה אמיתית, היא הייתה בסיום רגלים. ובעצם הנקודה הזאת, הנקבה שאומרת, אני רוצה ליישם את רצון הבורא, אני הנקודה האמצעית אשר באמצע ממש. ואז כשהיא באה לפעול, בעולם הניקודים היא נשברה. למה? כי היו בשיגים, יש בה רצון לקבל לעצמה והיא מצומצמת. אז אסור להשתמש בנקבה הזאת שלנו. בעצם אומרים לו, אומר לנו הבורא, תראו, נתתי לכם רצון גדול, אבל אתם לא יכולים להשתמש בו. אז בשביל מה נתת לנו את הרצון הזה? נתת לי רצון להיות מאושר, וכשאני בא להשיג את האור, אז אתה אומר לי, עכשיו אתה תיפגם, זה עבירה. אז מה אני צריך לעשות? אומר לך, אתה צריך לעשות אור חוזר, אבל אני לא מצליח לעשות על זה אור חוזר. ואז יש לי פטנט אחר בשבילך. תחלק את המדרגה לשתיים. תפעל לא במקום העצמי שלך, אלא במקום ההשפעה, ששם תוותר על הרצון שלך, תפעל בירת הרוממות, ואחרי שתפעל בירת הרוממות ותראה מה זה נקרא צורה בעל מנת להשפיע, לא אצלך, אלא במקום ההשפעה, תיקח את הצורה הזאת ותשים אותה על הרצון לקבל זה שנתתי לך. שזה נקרא יבוא רגשות. קח את הרגש שלך במקום אחד, תעביר אותו למקום אחר. יש לך הצלחה במקום אחד, תעביר אותה למקום אחר. אתה נקרא קנאת סופרים, אתה הרבה חוכמה. אז יוצא אם כך, שבצמצום בית באו ועשו לו סדר מיוחד. אמרו לזעיר אנפין, כל עולם הצילות ייבנה עכשיו משני דברים. לאחד נקרא מנעולה, ולאחד נקרא מפתחה. אבל אל תתבלבל, תזכור את המנעולה, כן? שלא תעשה כמו בעולם הניקודים, שהמנעולה הזאת פתאום נפתחה ופתחת את כל השערים. הייתה שם התפרצות. ופה לא קורה ככה. פה בעולם הצילות נהיה תיקון. שהמנעולה הזאת היא, תמיד תשמור לא לקבל חוכמה. יש מנעול, יש נעליים, לא נוגעים בקרקע. זה נקרא מנעולה. זה הכוח של עתיק, כוח של אמונה. אז כל הפרצופים יחזה בלמעלה עם בחינת מנעולה, יחזה בלמטה בחינת מפתחה. אז לזירן בין עכשיו יש שני נקבות. נקבה אחת שיודעת לנעול, ולוותר על הרצון,
ונקבה אחת שיודעת לפתוח. אבל נקבה שיודעת לפתוח, דיינו לקבל חוכמה, לקבל אהבה, זה רק אגב המנעול. מי שאין לו את האפשרות לנעול, שלא יפתח. הנעילה הזאת נקראת לאה. הפתיחה הזאת נקראת רחל. וזה למדנו של יעקב היו בית נשים. לאה ורחל. אבל אומר לו הלובן העליון, שבמקומותינו בעולם הצילות יש תיקון, אי אפשר לקבל את רחל, אי אפשר לקבל אהבה לפני רע. אתה לא יכול להיות בלי ענווה אמיתית, בלי יכולת לוותר על הרצון לאהוב, אחרת אתה תיקח את כל אהבה לסיפוק האישי שלך. וכשאנשים רדופים אחרי אהבה, יותר טוב ירדפו אחרי ענווה ולא אחרי אהבה. שאהבה תגיע אם תהיה ענווה. אז זה היה בשיעור הקודם, ולמדנו עם כך שיש בית נשים, לאה ורחל. אם לא פועלים את לאה כראוי, נהיית לילית, וכל פעם מתלוננת למה אני לא מקבלת. אבל אם את רוצה לפעול בצורה אמיתית, את צריכה להגיד, לא מגיע לי כלום. אבל לא תמיד. מתי כן מגיע לי? אחרי שיכולתי להגיד, לא מגיע לי כלום, אז אני רוצה לבוא ולבטא את צד הזכר שלי, שם כן מגיע לי. אבל רק אם הייתה לי התמסרות מלאה, לרצות את הזכר שלי. אם לא, אז בודקים אותי. אומרים לי, את רוצה ליישם את הזכר? את צריכה לפעול באור חוזר הנדחה. מגיע האור ואת צריכה לדחות אותו. זה נקרא האור חוזר. שהכלים של העיגולים יצאו מהאפשרות להשתמש בהם, ורק כלים דאור חוזר אפשריים לשימוש. מה זה כלי של אור חוזר? שהנקבה באה לבטא את היחד. יוצא עם כך של זירן פין עצמו. יש שתי נשים, וגם ליעקב וגם לאדם הראשון. ושואלות פה אנשים בשיעור, אז למה לא פועלים כך כמו בעליונים? שלכל אחד יש שתי נשים, או ארבע, כמו אצל המוסלמים. אז פה אחד החברים אומר, אם אחת לא מסתדרים, איך ניקח שתיים? כך פעם באמת אמר לי, זה הרבי, שאלתי אותו, מותר לכם ארבע, למה אתה התחתנת רק עם אחד? הוא אומר, אני בקושי לאחד יש לי כוח. צריך לפרנס אותה, צריך לדאוג לה. אבל התשובה היא, שא' מותר לקחת יותר מאישה אחת. אבל יש לנו, עיקר העבודה שלנו, היא שאת הרצון לקבל, עדיין אנחנו לא יכולים לפעול. וצריכים לפעול במסגרת האישה שנקראת השפעה, גם את הרצון של אהבה, גם אהבה במסגרת ההשפעה. אבל ביהדות זה לא שאסור לקחת שתי נשים. יש עניין של התמסרות. אני חושב שמכיוון שהטבעים, הם הולכים למקום הרצון לקבל, אז צריך זהירות מאיך שפועלים, כי זה עלול ללכת למקום לא אמיתי ולא נכון. זהו. אז מה אנחנו אומרים, אם כך? הוא אומר, בוא תראה איך זה פועל בעולמות העליונים. השם אלוקים זה המילוי. אלוקים בגימטרי המילוי, מם למד ואביות, בלי יוד אחרי המם. שזה בגימטרי ה-86. השם שמראה על המוכין זה יוד קי וו קי. וכל פעם ליוד קי וו קי יש מילוי. בגלגלת זה בלי מילוי, כי זה הדבר המופשט. אז השם מראה על המופשט, והמילוי מראה על סוג הרצון, על צד הנקבה, על צד האישה. אז יש איזשהי דבר יפה, ביוד קי וו קי במילוי אלפין. והוא מראה לנו ביוד קי וו קי במילוי אלפין, שהזכר זה יוד קי וו קי, גימטריה 26. אם הנקבה הוא נקרא אדם, לכן זכר הוא נקבה ברם.
וזכר ונקבה יחד נקראים אדם, לא לבד. לבד הוא יוכל לקרוא איש, אבל לא אדם. אדם זה רק כאשר יש לו גם את צד הנקבה. צד הנקבה זה המילוי. המילוי של י' זה ו' ד', של ה' א', של ו' א' ו', ושל ה' א'. אם לוקחים רק את אותיות המילוי, יוצא בגימטריה חווה, י' ת'. ורק י' ת' ו-26, זה בגימטריה אדם, ביחד. יוצא עם כך, שצד הנקבה היא באה לבטא את צד הזכר. אז הוא נתן לנו רק דוגמאות כדי שנבין את הרעיון. ונתן לנו מספר דוגמאות בשיעור. הדוגמה הראשונה שהוא נתן, זה שגלגלת, ואב הם ביחס של תחתון ועליון, והתחתון הוא תמיד צד הנקבה של העליון. למה? כי יוצא מהגוף שלו. והגוף זה צד הדין ביחס לראש. הוא באמת בא וממלא את הגוף שלו. איך? הוא אומר שכשגלגלת מקבל אור ומזדכך מהאור בגלל ביטוש. אז בא פרצופיו וממלא, דהיינו מבטא את הגוף של גלגלת. כי יוצא מהגוף של גלגלת, אז הוא מבטא את גופו. ואותו דבר פרצוף סג בא למלא את אב וכן הלאה. אז זה הסביר לנו איך תחתון ממלא את העליון. וכך גרה במתי ולא מתי, ובא ואומר לנו, בעולם האצילות שהוא מעניין אותנו כרגע, קורה דבר נוסף, ואומר ששם זה לא שהעליון מסתלק לגמרי, אלא תצטרך להסתכל על כל אצילות כמדרגה אחת, ושם זיווג תדיר דלא פסיק שזה קיום העולמות, ואז כשיוצאים זון, כשהם צריכים להזין את העולמות גם בשכלול שלהם, אז בהם יש עלייה וירידה, ואת זה עוד לא למדנו, אבל בינתיים אנחנו רק בזה עומדים. שיש לנו הבדל בין זכר לנקבה, שהנקבה היא רק המילוי של הזכר. עוד דוגמה נתן לנו שהעיבור הוא רק בבטן ולא עולה לראש באצילות, כדי שהקיום יישאר. אבל כל הבחינות האלה הן בחינות באמת, זה רק דוגמאות, אז אם אנחנו לא ממש מפינים את הדוגמה, זה פחות חשוב. אפשר להסביר את זה, אבל זה עריכות. מי שמכיר את הדוגמאות האלה ולמד טוב את החלקים הקודמים, אז מבין אותם. אם לא, זה לא כל כך נורא, רק את זה לזכור. שצד הנקבה זה צד המילוי, התפקיד שלה לבטא, להוציא מהכוח אל הפועל את צד הזכר. הזכר הוא צד המופשד, צד הכלל. כמו היחס בין הבורא לנברא, כך היחס בין נשמה לגוף, בין ראש לגוף, וגם בין עליון לתחתון. אז זה מה שלמדנו היום, ונסכם את זה בנקודות. נקודה ראשונה. בשיעור הקודם למדנו שלכל זכר יש בית נקבות, בעולם הצילות, לכל זכר יש בית נקבות בעולם הצילות, והם כנגד מנעולה ומפתחה, וכנגד ענווה ואהבה, וכנגד לאה ורחל, והן פועלות. לאה למעלה מחזה, ורחל למטה מחזה. נקודה הבאה. בשיעור זה למדנו שהנקבה היא המילוי שבשם. מילוי בין בב למדיוד בגימטריה אלוקים, שהיא מידת הדין. נקודה הבאה. יוצא שהנקבה היא בחינת דין.
אולם דין אינו דבר רע כאשר משמש בתפקידו, שהרי הבורא ברא את בחינת הדין. ולא ייתכן שהבורא עשה דבר רע. נקודה הבאה. תפקיד הדין, דיינו הנקבה, שהיא בחינת הגוף, לבטא את צד הזכר, ובזה היא חשובה יותר מהזכר, שלא יכול לבוא לידי ביטוי בלעדיה. נקודה הבאה. בשם י' כ' ו' כ' במילוי אלפין, שהוא בגימטריה מה? שיוצא אדם, הוא מחולק. השם הפשוט הוויה, והמילוי שהוא בגימטריה חווה. נקודה הבאה. אדם שהוא שלמות הנברא, מורכב מזכר ונקבה. השם הפשוט הוויה והמילוי חווה. נקודה הבאה. נותן לנו דוגמאות שהתחתון ממלא את העליון, בין אב לסג, וכן בין כל תחתון לעליון. אולם באצילות יש קצת שינוי במושג עיבור שמתעבר בבטן העליון. נקודה הבאה, דוגמאות אלו באות להבהיר לנו שתפקיד התחתון או הנקבה לבטא את העליון, ובכך מגיעים לשלמות הרצויה. עד כאן היום, תודה רבה.